כוחות צהל הרסו הלילה את ביתו של המחבל שהיה חבר בחוליית הטרור שרצחה את הרב רזיאל שבח השם יקום דמו בפיגוע ירי בחודש ינואר סמוך לחוות גלעד. אנחנו רואים עכשיו שלום לאילנה שבח, אמו של הרב רזיאל השם יקום דמו. שלום וברכה. איך אתם מקבלים היום בבוקר את הבשורה שצהל מצליח לסגור עוד איזשהו פרק קטן באירוע הטרגי הנורא הזה ומפוצץ בית של אחד מחברי החוליה? ההודעה מגיעה אליי מהפלאפון, הוא מקבל וואטסאפ מכל החברים, המשפחה, כולם מציפים את הקישור לאירוע המרגש הזה. זה מחזיר אותנו אחורה לאותו בית, להרס של הבית של המחבל שחוסל. זה מפיל. אבל עם הנפילה אנחנו מרגישים גאווה גדולה, גאווה שאלו הם חיילינו, ושוב הלב פועם. אני מקווה שכולם יצאו בסדר, ורואה את המחזה, ואת הלוגיסטיקה, ואת החירוף נפש, להיכנס בחשיכה ולהפציץ את הבית. אני גאה בצבא, בעם, במדינה. אילנה, עברו כבר 3 חודשים מאז הפיגוע הרצחני. אני מבקש לשאול אותך הלילה, איך המשפחה ממשיכה הלאה? איך אתם משתקמים מהאירוע הטרגי הזה? כשהייתי שומעת על אנשים שקורא להם אסון, תמיד היו אומרים, הזמן ירפא. הגעתי למסקנה שהזמן לא רק שהוא לא מרפא, הוא עם חסך יותר גדול. כן. מיום ליום אתה מתחיל להאמין ש... הוא לא יחזור, וזה הרבה יותר קשה. אנחנו מחזקים, מתחזקים. עברנו ימים קשים, במיוחד את החגים, את ימי הזיכרון, את השמחה עם עם ישראל ביום העצמאות. ופתאום אני מרגישה שהמדינה חוגגת 70, גם בזכות הבן שלנו, רזיאל שלנו. ומתעודדים וקמים. כל כך הרבה סיפורים סיפרו לנו בחודשים האחרונים על הרב שבח על בנך, וכל כך הרבה באמת הספדים מרגשים. מה את חושבת הוא היה מרגיש על כל האהבה עצומה שאתם מקבלים, שהוא מקבל אחרי שהוא נרצח? אני חושבת שהוא שם למעלה מאוד מתרגש, ואם הוא היה יכול לדבר איתי, הוא היה אומר, אמא, זה לא אמיתי, אני אדם רגיל, אני ילד, אני אדם פשוט. אבל זו הפשטות שלו. זו הפשטות שהוא אהב את כולם, וכולם אהבו אותו. הוא עשה הכל מתוך שמחה. כל האנשים שמנציחים אותו, כל המקומות. תמיד אני שואלת את עצמי, רזיאל, אם היית יודע מה עושים פה בשבילך, אתה בטח היית אומר, לא, זה לא אני, הם מגזימים. כן. אבל... פעם היינו הורים, היום אנחנו ההורים של רזיאל, כמובן של האחים המקסימים שלו, של בראל, מתנאל, כן. אלדן ואתרת, אבל זה מרגש. כשאנחנו מגיעים למקומות לכבד את האירועים שעושים לכבודו, אומרים ההורים של רזיאל הגיעו, כבוד. כן. אילנה, אני מחזק אתכם מכאן, מאחל לכם באמת שלא תדעו עוד צער. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה, גם לכם. ותודה לצהל, לחיילים, והשם ייתן להם עוז, לעמו ייתן. אמן. וייתן שלום, בעזרת השם. אמן.